אישה שאמרה, אשת איש אני, וחזרה ואמרה, פנוי אני. אומרת הגמרא, הברייתא נאמנת. שאת הגמרא, למה? ועכשיו היא לנפשו, חתיך את איסור. איך אישה יכולה לחזור בה? אומר רובד בר רב, אונה כגויים, שונוס נעמס לו את רורר. תניה נמי אוכי, אומרו איש איש אני, וחוזר רור ובנוי אני, אלה נאמנס. אם נוס נעמס לו את רורר נאמנס, ומי סנמי באישה אחת גדולה, שהייתה גדולה בנוי וקפצו עליה בני אדם וקשה, ואמרה להם, מקודשת אני, לימים עמדה וקידשה את עצמה, אמרו לחכמים, מה ראית לעשות כן? אמרה להם בתחילה, בתחילה שבאו עליי אנשים שאינם מאורגנים, אמרתי מקודשת אני, עכשיו שבאו עליי אנשים מאורגנים, אמרתי קידשת עצמי. וזו ההלוכה אילו רב אחי שר אבינו לפני חכמים באושו, ואומרו, אינוסנו אמסנו דבורי הנאמנס. טוב. אז הגמרא אומרת פה ככה, אישה שאמרה שהיא אשת איש, אז היא שב לענף שכתיך את איסור. אם היא חוזרת, והיא אומרת שהיא לא אשת איש, יכולה לחזור בה? ועכשיו לענף שכתיך את איסור. רק רגע, איפה היא אמרה את זה? אמרה את זה בבייסדין? אמרה את זה לפני עדים? אמרה את זה בינה לבין עצמה? פשטס, אינו יכול לעזור, אבל זה לפני בייסדין או לפני עדים. אז כתוב שאם יש לה מס, היא יכולה לחזור בה. אם אין לה מס, היא לא יכולה לחזור. שם נפתח את הסוגיה שלנו. סוגיה שלנו בדף ט עמוד א. אומר רב לא זאת. האוימר פסח פסוח מוצוסי, נמה לא ישרור. אדם שאומר פתח פתוח מצסי, אדם שהיה מקודש עם אישה, הוא התחתן, ובליל חתונה הוא אמר פתח פסוח מוצוסי, נמה לא ישרור לו. בעמוד ב', דף ט עמוד ב', הגמרא רוצה על אוויר היה מהמשנה שלנו כמו רב לא זו. מה הראיה שלנו? במשנה כתוב, בסולו ניסס להם הרביעי. למה? שאם הוא רואה, אם יש לו טיינס בסולים, הוא מיד ילך לבייזי. אז מה אם הוא ילך לבייזי? או שהוא ילך לבייזי לברר, ואז בייזין על ידי זה יצא קול ויבוא עדי, או שהוא ילך לברר ויגידו לו, תשמע, זה סופק איסרו דורייסה, סופק אחד, הוא מצביר על המסכונת, אז הוא יסור מעלה. והגמור אומרת, ליום רביעי, אם חמישי לא עם הייתה, הם יקרו ידיית, ולמי? אי למייסר קסורו נייסר, אלא לא ישרו לו, ודקתו עם טיינה מיילה, וכותן סופק רואה. זאת אומרת שהגמור רוצה להביא ראיה לרב לא זו, שהוא טוען טיינה ספתח פתוח. ואין אולי פה על טיינס. אז בואו נחזור לי. אומר רב לא זו. נכון? אומר רב לא זו. אומר פסח פסוח מוצוסי, מה מדובר פה? מדובר פה על טיינס. על טיינס פתח פתוח. הוא טוען טענה. הוא בא לבייסדין, והוא טוען טענה פתח פתוח. זה הנושא פה. מה זה הטיינס? לא יודע עוד. קודם כל מה כתוב. אז זו אשתה איתו. This is what's written. זה מה שכתוב. כתוב פה שרב לוזור אומר שבעל שטוען טיינה פתח פתוח, הוא בא לבייסדין, הוא טוען טיינה פתח פתוח, אז הדין הוא שנמה לא עשרו לו. ולכן הוא ניסה ביום רביעי, כדי שאם הוא יטען, הוא לא יתקרר, הוא הולך לבייסדין ויטען את הטיינה הזאת. הוא נאמן, נאמן לא ישרול. אז מדובר פה בטיינס בייסדין. מה שכתוב פה. היה מקום לומר, שאולי רב לוזור מדבר על דין שמיים. כמו הגמורה, לדין שמיים. כאדם יודע כלפי עצמו, או אומר פתר לעצמו. אדם אומר לעצמו, פתר מוצר מסוסי. אז מה, זה לא של נאמן לא ישרול, זה לא נאמן. אני צריך לומר, האומר פתר מוצוסי, אסור על אבישתו. כמו שיש משנה בדף חוף ד' עמוד בייס, פרייסה,
במסכת יברומץ, וגם אצלנו לכמון. זה השיט המביא, הריטרו מביא את זה. אדם שבא הביתה שלו והוא רואה רוכל שמוכל תכשיטים לנשים, והוא רואה דברים מכוערים, אז כתוב, עומר רבי תייצה, הוא צריך להוציא אותם. שם, זה לא שבייזים מוציאים אותם. כי שם אני שואל, אם עכשיו שואלים, רבינו תם שואל, אצל בעל אי אפשר להוציא, כתוב רק בעידים, בכל, אחרי נשואים, לא רוצים להפריד את החבילה. יש ילדים, יש לאז, למשפחה, איזה. אישה נשואה, לא מוציאים אותה על כל מיני ראיות כאלו. צריך לראות ממש את העניין, לא דברים מסביב. אז פה שרוחל, שרואים רוחל וסינר ורוק וכל מיני דברים צדדיים, הוא לא ראה מי זה איסו, אז איך רבי אומר תייצה? אז רבינו אתה אומר שהלשון תייצה זה הולך על הבויל, על הרויכל, אבל על בעל לא תייצה. אבל מצד הבעל, הרש"י שם לומד והרבה ראשונים לומדים שם, מצד הבעל תייצה, כאן המדין לשמיים. שכלפי שמיים, אדם שרואה, הוא רואה משהו, והוא חושש לאיסור פה, זה כמו סופק איסור, הוא רואה פה סופק איסור, הוא רואה פה חששות רציניות. או כמו שאשתו עוברת על דס יהודיס, רוחצת עם נשים יודע שם, כמו שהגמור בצד, דף צדיק בגיטים, כל מיני דברים כאלה, עובר על דס יהודיס, לא, היא לא מכסה את הראש, אפילו בבית, בבית שלנו, יהיו בחוץ, ברחוב, בקצה, כל מיני שיטות, אבל היא עוברת על דס יהודיס, אז הדין הוא שהוא גרש אותה, מוציא אותה, זה כלפי שמיים, זה לא דין, זה לא דין, זה לא דין שבייזי מאמין לו. הוא בא לשאול את הרע, מה עושים? הדין הוא שהוא צריך להוציא אותה, צריך לחשוש. אז שם ינב שתחיל איסור, גם אם אדם לא דיבר, הוא רואה פתח פתוח, הוא יודע שפתח פתוח, הוא לא הלך לבייזי, הוא לא סיפר לאף אחד, הוא הלך לרב לשאול, תשמע רב, רבינו, יש לי בעיה, אני מבאש להגיד. אבל פתח פתוח מצוסי, אומר לו הרב, תשמע, גרש אותה, היא אסורה לך. אתה לא יכול להישאר איתה. אז הדין הזה של פתח פתוח מוצוסי, כלפי שמיים, אדם יכול לעשות את עצמו וצריך לעשות את עצמו עליי. אולי זה גם עדיק, אם הוא ברויכל, הוא מראה בי תייצה. עובר על דס יהודיס תייצה, פה הוא רואה, הוא יודע שיש לו פתח פתוח. וזה ספייקס, אפילו שתי ספקות אפילו. לא רק ספק אחד. זה לא יותר גרוע מרויכל. גם שתי ספקות, או אם הפתח פתוח, מצוסי, יש פה ספייק ספייק, תחתוב, לא תחתוב, וגם תחתוב, אולי מאונס לא רוצה. מצד כלפי שמיה, זה לא יותר גרוע מרויכל, שהוא צריך להוציא אותה. ואם הוא יודע שיש פה חששות כאילו, זה מספיק ספקות שיש, שהוא צריך לחשוש גם בנוראי, זה מיסור אם הוא להוציא אותה כלפי שמיה. וזה יהיה דין של שוויה נפשי. לצאת די שמיים ודאי שהוא צריך. הוא חושש, אומר אני חושש, אז אני עושה אותה. אדם יכול לעשות את עצמו על חששות, מותר לו. הוא לא נחשב בו יהיה לו שום דבר. זה לא שיהיה אסורה לו. מה? זה לא שיהיה אסורה לו. לא, הוא חושש. חושש זה לא עושה, זה לא אסור לו. אבל הוא יכול לאסור את עצמו בגלל חששות. ואם הוא ישאל רב, הרב יגיד לו שהיא תצא. זה מה שהם עושים פה. היא תצא, ורויכל כתוב שתצא. כתוב, רויכל אדם בא, הוא רואה את הרויכל יוצא, והוא רואה בתוך הבית רוק על הקהילה. כתוב, הוא רואה אותה עם צינה. מוציא אותה, תצא. כלפי שם אומר, שכלפי שמיים, הוא צריך להוציא אותה. זאת אומרת, הוא חושש. אז הוא משים על עצמו איסורים, בגלל החששות שלו. אדם יכול לשים על עצמו איסורים. זה יותר מזה, זה לא כמו שאדם כונס את עצמו. זה אפילו יותר מזה. יש הלכה, ככה שער המלך מביא. יש לכם פה בדפים. השער המלך מביא. דיוכל אודום ליקנויסס עצמו ולא ימרים עסק, כך יפיתי פסקותי ויהיה נסק. משום דלא באילן מדפיס לדובר הנודו, אלא כשבא להדפיס, אבל לאסור על עצמו רשאי. אני אומר, פה זה יותר מזה. זה לא שאני אומר, תשמע, אם אני אקפוץ על רגל ימין, היין שלי יהיה עין עשר. הפת שלי יהיה פת אקו. אדם יכול לגנוס את עצמו. גם בלי סיבות. פה אני אומר לו, יש סיבה. אם הוא ישאל רב, כלפי שמי הוא ככה צריך להתנהל. אם הוא ישאל רב, איך אני צריך לנהוג? אני יכול להיות לי כזו אישה? היא עוברת על דס יהודיס. אני ראיתי סינה, ראיתי רויכל. הרב יגיד לו כלפי שמיה, אתה צריך לגרש אותה. היא אסורה לך כלפי שמיה. מה? נכון, אבל הוא יכול לעשות את עצמו. כלפי שמיה הוא יכול לעשות את עצמו. יש סיבה. יש סיבה, זאת אומרת, זה לא איסור סתם כנס בלי סיבה. זה איסור על עצמו, מחשש.
אז כשהוא שם על עצמו איסור מחמת חששות, זה ודאי יהיה איסור של שם ימיו. זה לא סתם כנס בלי סיבה. אם נעשה כך יהיה נגמר קצת, עכשיו יכול לעשות את זה. אלא זה איסור של שם ימיו. תראה איסור, הוא שם פה איסור על עצמו, הוא חושש לאיסור. סיבה טובה. גם מכזה מקום נגיד שזה כוונה מדין אמונס, זה קשה מאוד. אני רק רוצה להסביר מה שאני רוצה להוסיף. אפשר לומר את זה, כי זה ודאי... להסביר, חכה, שיחד. הבוי סגקי. אני שואל אתכם שאלה. בציור הזה, שאדם עשה את אשתו עליו בגלל שהוא חשש, הוא אומר, אני בטוח לי שהיה פה משהו. אמרו להם, זה רק סיכון. זה רק חששות, ראית פה קול, ראית פה די יורוק, ראית פה פתח פתוח, אבל מי אמר? אדוני, אני אספר לי סיפורים, אני לא תמים. היא ודאי אסורה. הוא אומר, אבל אני לא יודע, זה צריך צריך. היא אסורה עליי, אני יודע שהיה פה משהו. לי יש ידיע, הגוש עשה לי, הוא חושש לזה. אז היום בעצם צריך להפליש אותו או לא. אני חושב שאני אומר, למה כבר שואלת, במה יש או, אני יכול להסביר. יש לנו בעצם היום, אם הייתי רוצה לשים בקטגוריה פה, יש פה כמה קטגוריות. זה הנקודה. הדין של רב לוזור זה דין על בסט, של טיינס. אבל בינו לבית שמיים יכול להיות כאלה שתי אפשרויות. אדם שסתם כונס את עצמו, זה לא שבזה לא יתעקו לזה. אדם שכונס עצמו, לסור דבר המותר, הוא בזמן מתערבים. זה יד שלך, אתה יכול, אתה יכול, ואם תשאר להם כבר בשמיים, אתה צריך לשמוע את הדיבור שלך. אז זה לא כמו שאדם נדר מפורש, אז בעצם כפוש אותו, להפוש עם איסור ובעצם כמו שאסור לספוט איסור לקטן. צריך להפריש איסור מאדם גדול, יש חיוב להפריש, חיוב הפרשה. אבל החיוב הפרשה של איסורים, שבשם הנפשי, אני אומר לי, יש שתי סוגי איסורים. יש קנה שאדם כאן עשה עצמו בלי סיבה. אם עשה כך יהיה פי פי טי פי טי יאינס את פי תוותר ויאנס את ניחוי לו, אז באיזה נועים מצוגים להפריש אותו. הוא סתם קנה עשה עצמו. זה לא אסור בעצם, כי גם לא כלפי עצמו זה לא אסור בעצם. הוא עשה על עצמו, אדם יכול לעשות על עצמו, בסדר, מצוין. אבל אם אדם עשה על עצמו בגלל שהוא חושש, הוא אומר, תשמעי, מצד הדין, הרב אמר לו, זה ספייק ספייק. אבל אני חושש, אם אתה חושש ואתה אומר שלך, הרגוש עשה לי שאתה היית איסור. אין הרגש את הלב, הוא יודע מה שאנחנו יודעים, הרגש את הלב, אבל הוא יכול לאסור. אני חושב שיום שבת, אני חושב שיום שבת. הוא יכול לאסור או לא? אני חושב שיום שבת. בלי רוי חל, יש לך... בלי רוי חל כתוב שיתצא, רבי אמר שיתצא. ברור, כי שמה זה סוף שם שמספיק להוציא. לא. יש דין, לא להוציא לה, אז לא מכריחים אותו. אז אומרים לו, תוציא מיד לפני שנכריח אותך. לא, לא מכריחים אותו. לא מכריחים, יש איזה דבר מיד. מה? יש איזה דבר מיד, אבל זה לא אבל אישה נשואה, לאישה נשואה, לאישה נשואה, לא רוצים. אז אופה, בוא נחשוב. אם זה מדין אמון, הוא צודק. אם זה מדין משהו אחר, לא אמון. אמון הוא שמה שהיה. לא, אתה צודק, בזה אתה צודק. בזה אני מסכים. אז אני אומר ככה. אם אדם ספייק ספייק, אם אדם ספייק ספייק חושש, ספייק ספייק הוא חושש. אבל זה לא הסוגיה שלנו. זה לא הסוגיה שלנו, ברור. אחרי מה מושא צפיק סייקר. סימן זה לא הסוגיה שלנו. זו לא הסוגיה שלנו. אז אני אומר, יכול להיות, גם אם אדם אסר על עצמו, אדם נדר, האם בייזין מצווים להפריש אותו? אדם אסר על עצמו בדין נדר. לבייזין יודעים, האם בייזין מצווים להפריש אותו? יש לו איסור נדר. רק רגע. אז אולי נאמן לא לו, אבל הכוונה שהוא נאמן שהוא אסר על עצמו, רואים פה. כאן בייזין צריכו להפריש אותו, מצד מדין נדר. האם יש כזה אופציה? עוד פעם. אני אסביר ככה, תקשיבו מה שאני בעצם אומר. אני אסביר. אנחנו הוכחנו מהלשון של טוין טיינס, הדין בטיינס, או נמה לוסר אולוב, שהדינים האלו, או מספייק ספייקה, שמזה שהגמור אומרת שאם זה ספייק ספייקה זה מותר, סימן שזה לא עניין שהוא עשה, שהוא יודע, יש לו ידיע, או שהוא עושה עצמו כלפי שמיים, או עושה דבר אסור. כי דבר האסור זה לא טיינס, זה לא נאמונוס, זה דבר שאסור כלפי שמיים, אז הוא בנו לשמיים, זה דין של בנו לשמיים. זאת אומרת שהנידון פה זה לא שלפי רב לוזור, הבן אדם בא לשאול רב. אני מצאתי פתח פתוח, לא הלכתי לבייזן, הלכתי לרב. וזה סופק אחד. או שתי ספייקס, ואני רוצה לאסור אותה עליי. כי לי, אני לא חפץ באור. אישה שיש לה ספקות, אני לא רוצה אותה ואני רוצה לאסור אותה עליי. אדם יכול לעשות דבר המותר עליו לאסור עצמו, וכל שכן אם יש לו גם סברות לחשוש עליה. אז הוא לא יגיד לו, תשמע, מה אתה עושה?
תשמע, בהסבח, בואי חי לך. ידמו איזה זיווגים של אדונים. יש לי חשות פה. זה לא תגור מרמל יהודי, זה מותר. זה כמו רחוי חי. יצטרכו לו עליי שהוא... הרב גם יעודד אותו לזה. עכשיו, באיזה נוטים שהוא אמר את זה על עצמו? הוא אסר את עצמו. האם צריכים להפריש אותו? אני אומר שלא. ודאי שלא. כי אין פה נדר, אם היה פה נדר. כי הוא לא אסר אותה מחמת שהוא אומר שיש פה איסור. אופה, במקום שהוא אומר, אם עשה כך יהיה פיטי פי פס אקום, והנה אז עסק פה, בייזין ודאי לא הפרישו אותו. הוא גם בעצמו מודה שהוא רק כנס את עצמו. אז בייזין לא נכנסים לכנסות של אדם לעצמו. אפילו שכלפי שמה הוא צריך לקיים את זה. אבל אם אדם יאסור על עצמו בגלל שהוא חושש לאיסור, יש לו חשש לאיסור, פה לכאורה נשאר חשש, גם לנו. אבל היום, למה הוא ודאי אסור? לא בגלל החשש, מצד החשש מדין החשושס, כלפי בייזי, זה ספי קס, יתירו את זה. אלא הוא בגלל החשש שהוא עשה עליו איסור, הוא כנס את עצמו בגלל שיש חשש איסור. כמו קיין רויכל, שרויכל אומרים לו לצאת. מה? רויכל זה באמת היום אסור לו מדינה, במקרה שלנו... לא מדינה, מדינה בגלל לעז היא מותרת, לא יכול להמשיך להיות איתה. לא יוציאו אותו. אם הוא ממשיך לחיות עם האישה הזאת, תגיד לו על הכיפק, מצויה, מצודה, הוא מצידו, אז הם דין מצידו. אז על הדין מצידו, בייזין יקפו אותו או יקפו אותו. זה לא ברור לי, זה צריך לברר בו. אבל אם בייזין יקופים אותו, אז היה מקום לומר שהצד הזה נופל מהגמרה. בגלל שאם הגמרא שאלה, והמה היא ספייק ספייקה, מה אכפת לי זה ספייק ספייקה? אבל אם הוא אסר על עצמו, הוא בא לבייזין, לא מדין בייזין, לאמון של בייזין. אלא הוא בא לאסור את עצמו מתישה לכדי איסור, בגלל שהוא חושש לאיסור. אפילו ספייק ספייק, עדיין תהיה אסורה. כי הוא אסר על עצמו מחשה, לא בגלל שהיא נעשה כאן, סתם קפץ על ראש, על רגל שמאל באותו בוקר. הוא אסר על עצמו, הוא חשש שיש בו איסור. אז מה? אבל בשבילי ספייק ספייק זה בדיוק פה. לא קשור, לא קשור, אבל מה אם אדם אסר על עצמו בגלל חשש סרקו? אני חושב שזה על עצמו. הוא אלוקים? מה אתה אסר על עצמו? אדם יכול לסור על עצמו. לא, בנדר, חוץ בנדר. אה, בנדר. בנדר, בנדר. אז בייזין, שכן או לא? שכן, שאולי. אבל יוכל, זה לא תאורייטי, כמו נסיצה, כמו נסיק בבעל. בסדר. עוד פעם. לך זה ברור. לא. אם ככה, רק רגע. מה שבייסטי, מה שבייסטי. אין בעיה, אני הולך עם זה. אבל אני אומר, אם ככה, יש אופציה אחרת, לא כמו הריץ ולא תגידו. לולא הדיוקים האחרים של אולה וקוין טיינה, מהקושייה של ספייק ספייק, יכול להיות שאם הבן אדם בא, והוא אומר, מצאתי פתח פתוח, וכלפה אני חושש, שהיא עשתה איסו ואני רוצה לסור אותה. אז גם בספייק ספייק היא אסורה לה. מה? גם בספייק ספייק היא אסורה לה. אם ככה, אז הצד הזה הוא נופל. אבל אם, אני אומר לא, כיוון שגם הוא יודע שנדין איך החומי בספייק ספייק היא מותרת עליו. רק הוא רוצה, הוא רוצה לחשוש. אז למה זה, החשש שלו, זה כמו סתם קנס. ובקנס. שאדם כונס על עצמו, ודאי שבייזין לא צריכים להפריש אותו. אז אם אלה, אפשר לומר שזה כבר הייתה קושה של הגמורה. שהגמורה שאלה אם זה ספייק ספייקה, והוא רק סתם כנס על עצמו, למה צריך להפריש את עצמו? כי הוא בעצמו יודע שהיא מותרת. הוא רק בגלל שהוא רצה לחשוש לעצמו, לקנוס, נכון שזה בגלל החשש. אבל החשש זה לא כלפי דין, זה רק סתם קנס. אז למה ישראל זה נשאר קנס? ואם אלה על קנס, בייזין ודאי שלא צריך להפריש אותו. אני אומר שזה לא עכשיו. כן, רק אומר בצדבר, תורת. אבל מה כן אפשר? מה כן אפשר? צדיקי, אבליהו. מה כן אפשר? הפשט הוא שהוא טוען טענות בבייסטים. עומר אבלוזו, בעל שהתחתן ובלילה הוא מוצא שהפתח פתוח, הוא רץ לבייזין והוא טוען טענות. שתי אפשרויות אומר השיטה. אפשרות אחת, שהוא בא לבייזין והוא טוען, אני לא רוצה לשלם מהכתובה. והבייזין אומר, אני לא מאמין לך לגבי כתובה, אני מאמין לך כלפי שאני צריכים להפריש אותך ממנה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שהוא לא בא, הוא לא בא לטעון טענות שכסו בעודי לבייזין. הוא בא להגיד סתם, שר ואנג ניסו, תדעו, מצאתי, ואני חושש שהיה פה זה איסור, ואני רוצה לעשות את עצמי. אז הפשט הזה השני,
זה הרי כבר מוכיח עם הסוגיה, כמו מספיק ספקה שהוכחנו, איתו איתיינה, מהמילים לא איסר אולוב, נמה לא איסר אולוב, חתיך את איסורי, מה שמכל הלשונות האלו ומהגמורה, שפה מדובר שהוא בא לבייזין, והוא רצה להיות נאמן, והנה לטעון טיינס לבייזין, אפילו נאמן להיות לקסוב, הוא לא נאמן, אבל כלפי עצמו, בייזין מאמינים לו, כלפי עצמו, שהאישה הזאת היא אסורה עליו. בסוף היכה, לא משתי ספק, כמו שאני רואה ספקה. שם נשאלת השאלה, מאיזה דין זה? מאיזה דין, בייזין, שבן אדם אומר, פתח בתוך מצאתי, הרי הוא לא עד, עוד יותר מזה, הוא אומר רשי, שאף אדם לא יכול להגיש אותו, זה לא שושה רשי, ואף על פי של הדובר הזה יוכל לסבר אלא על פי. זאת אומרת, זה סוג דיבור זול, שאף אחד לא יכול להכחיש אותו. אז זה דיבור זול, אין הכחשה לזה. אז לכוי רואה איך בייזין מאמינים לו? נכון? זה אחר כך הוא אומר. אבל זה כמו הרב, זה לא מה שרב לוזו. כן, שמואל אומר, אבל לא רב לוזו. אז אם אלה רב לוזו אומר שכלפי עצמו הוא נאמן, מאיזה דין זה שאדם נאמן כלפי עצמו? זה אמרנו שזה לא מדין כנס. כי כנס זה מדין לשמיים, בייזין אפילו לא יפרישו אותו, גם מלחשב שיסו. חוץ אם הוא מדין לא יוכל. אלא מדובר פה שמדין נאמנות. איזה נאמנות זה? אז הקצות החושן... אדם, בעל דובר לא נאמן. בעל דובר לא אוהב. בסורי באמת נאמן. מה? בסורי באמת נאמן. מדין אליך למה בסורי? ואין בעל דובר בסורי? ואם הוא בוקי, אז ודאי. אישה סופרת לעצמה שמרגיש. כנראה, כנראה שזה מה שרשי רצה להפקיע. לא, לא שבאמת, כל הרב קבל את זה, זה גם לא בסורי. כל זה לא שבאמת, ונכון. אבל גם אם לא, גם אם לא, אני חושב שאין איזה דין עד. לא, לא, שבאמת, זה גם יש לך לגמרי כל האיסור שלו. חכה, חכה, לא צריך להתרגש. זה לכוי רון לא מדין עד לאחות, כמו שרשי שואל. שאף על פי של הדוב הזה יוכל לסבר לה על פי. דבר שאי אפשר מרק על פי חון, זה לא דין עד. אדם האישה נעברת עצמו לכי... כן, אנחנו נחשב על זה. גם האישה שסופרת לכי, זה לא יכול להתברר אליו. חוק עוד שם יש פסוק כאישה, זה כאישה. שם לא עובד. שם לא עובד. שם לא עובד. איך זה קשור? מה עומד? שזה לא דבר. לא, אבל אדוני. הלו, הלו. תגיד שזה לא דבר. אבל שם היא נאמנת לגבי בעלה. פה אתה רוצה להאמין לו רק על עצמו. אתה לא מאמין לו מדין. זה לא מדין אידוס. אה, זה היה דרך עוד, הוא היה נאמן לכולם. אפילו כולם. או לעשות שבועה. הוא לא נאמן מדין אידוס. שאלה למה? איפה אולי זה נוגע לערבי היום? בשחיתה. זה נוגע לערבי. בשחיתה. זה נוגע לערבי, הוא צריך שניים, או שבועו משניים. בוא נאמן שהוא לא נאמן כבעלה. מה? קודם כל רשי אומר שלא עושים את עצמו נאמן. אין לי ביטוי לבקולה. לבוא אל איתך כן, פשוס זה כן דינדום שבר ולכן זה פה דין עדר. טוב. מה רבי רגיל מחבק? מה? זה לא מדין עדר חודם על מישראל. זה מהמישראל? הוא לא מסביר, אפשר במישראל. שגם לא רק טיילס קודם, גם פתח פתוח נאמן. למה באמת לא? זה הטיילס שלו גם. הוא אומר שקידשתי אותו. למה באמת לא בדיוק? בוא נגיד שזה לא. אם יש לי, כמו שמרשי הגמורת. לא נאמן. אני לא תחילה, שהגמור הזה לא עובד. אני חושב משהו אחר, שרב לוזר לא נכון. לא. שצריך רק להעיד עם מה, תהיה לי בסטיב. למה? מייק משהו נותני לו בטסט ובסורי מייק משהו נותני לו כן, שישה מהנפשי כן, אז בואו תין, יש לי זה כמו שואל אבל זה חלק מהכי טוב, מתגלה הכי משותו נכון טוב, רבותיי אין הרבה זמן נכון, אני חושב, זה גם נוגע לזה אני לא רוצה לבלבל את אנשים, רוצה לשאול את הסיכון. רבותיי, הקצוי סחוי שם, הקצות החושן לומד, הוא מביא רשי בקידוש של הבסמכי עמוד בייס. רשי בקידוש של הבסמכי עמוד בייס אומר, שלומדים בעודס בעל דין, שהוא כמעיד עם דובר, זה מפסוק.
מאדם שמודה במקצת הוא חייב שבועה, אשר יום הכי הוא זה, הרשי אומר, הרי ששמח הכתוב על מקצת תודעתו. כשאדם מודה על 50, הוא צריך לשלם את ה-50, הוא צריך לשמה על ה-50, הוא צריך לשמה על ה-50 אחרים. מי אמר ש-50 אחרים הוא התחייב? בגלל שהוא הודע, מי אמר שזה אמת? סימן שהתורה שמחה להודעתו. אז אם אלה, גם באיסורים, אם אדם מודה שזה אסור עליו, כלפי עצמו, הוא לומד זה מכי הוא זה שיש נאמנות לאדם על עצמו. זה איך שהכתוב הכוי שלו. אבל אני רוצה להגיד מה הלך חדש לפרסה היום. אני רוצה להגיד מה הלך חדש, סברה חדשה. ואפשר לתריץ בזה הרבה תירוצים, לא נספיק להסביר מה זה לתריץ. אבל ככה, אנחנו יודעים, זה הדבר הראשון, הרמב"ם כתוב בהלכות יסודי התורה, פרק ח' הלכה ג'. אם יבוא נביא ויעשה לנו אות ומופת ויגיד לנו שמשה רבינו לא צודק, יבוא איזה ג'יזסון אחד פה, עוד למעלה, הוא אומר, התורת משה לא אמת, אף לפורי, הוא מביא לנו ניסים ונפלאות. זה לנו ניסים. אומר הרמב״ם, לא מאמינים לניסים הנפלאות. למה? משה לדבר, למה הדבר דומה? שאם יבואו עדים, שימו לב, הוא מביא אות ומופת, אדם עושה נס, פתאום מביא אש מן השמיים, לא יודע מה, נס, הוא עף באוויר, הוא הולך על הנהר, לא יודע מה, עושה נס, והוא מביא אות ומופת, והוא אומר שתורת משה לא אמת. אומר הרמב"ם, משל למה הדבר דומה? לאדם שראה שאשתו זינתה. ובאים עדים אומרים לו, לא יכול, היא לא זינתה. אפילו אלף כמוהם לא יכולים להקליש את מה שראינו, מה שהוא ראה. כיוון שמעמד הר סיני ראינו, זה כן לבן וי, ראינו את אלוהים, שהיה ראייה, זה כן לבן וי. אז אם אלה ראינו ושמענו, אז אם אלה לא יעזור אפילו אות ומופת של נביא. כי אות ומופת זה רק ראייה, וראיות נגד מה שאני רואה לא יעזור. עדים זה רק ראייה כלפיי. הם אומרים שאשתי לא זינתה, אבל אני ראיתי, זה לא יעזור. ראיות נגד מה שאדם ראה לא יעזור. אז זה ברור שאם אדם יודע שיש פה איסור, זה אסור עליו. הפשע בית, ודאי שאסור עליו. לא יעזור אפילו לבית. זה ברור, זה סמורת, רב אפילו לא צריך להביא ראייה לזה. הפוך, הוא מביא ראייה מהסמורת לזה, שזה הפשט בפוסוק, שמישהו יביא, נביא שיביא אות ומופת נגד משה רבינו, נגד מאמר לסיני לא יעזור. הלאה. אם מוביל היה מזה, סימן זה סבורה פשוטה למוי. אז הדין ששווה ענף שאם אני יודע כלפי שמי, הוודאי של השם מצווה אותי לעשות מה שאני רואה, כי האדם מתחיל, האוי לא מתחיל עם השיח על היושר של האדם, מה שהוא מבין. עכשיו זה מתחיל, אז ודאי שהוא צריך ככה לקיים. השאלה היא אם אני בא לבייזן, שזה הנושא שלנו, אם בייזן צריכים להפריש אותך. אז אני אומר ככה, שימו לב. יש סוגיה שכולם מכירים, עוביד איניש דין לנפשי. רש"י אומר בבבא קמא, שאם אדם רואה שעד שהוא ילך לבית דין, הוא כבר יפסיד את הסיפור, הבן אדם ישבור את החביד, לא יודע מה, הוא יפסיד את ה... הוא לא יכל לעצור את הנזק, אז מותר לו לשבור את שיניו, מותר לו לעוביד איניש פסר ולעיד, מותר לעשות דין לנפשי. מה הפשט בזה? אומר הנסימס. שהפשט הוא שהוא נהיה דיין בנושא. תמיד דברים שבין אדם לחברו הוא צריך מישהו חיצוני להיות דיין. אבל דברים שאדם לא יכול ללכת לבייזין, אז הוא נהיה דיין לעצמו. אז היום הוא דן. זה דין של דין, הוא דיין לעצמו. יש עוד דין שאני רוצה להוסיף לכם, תקשיבו. ארם בקידושים, והרבה ראשונים בקידושים מסבירים, תונו רבונו, יש שלושה נאמנים. חיו, אישה או אבא, נאמנים להגיד, או בייזין או דיונים, זה לא שונים. חיו, אבא, שדין יקיר, ובייזין, דיין, נאמנים להגיד אם הילד הזה הוא ישראל, הוא שיתוקי, הוא ממזר, האבא, דין יקיר, האמא, החיה, בשלוש שנים הראשונים של הלידה, שאף אחד לא נמצא רק החיה, רק המיילדת, היא נאמנת. מסבירים הראשונים למה.
הסביר הר"ן למה? כיוון שאין אף אחד אחר, הם היחידים, אז הם, השבוך עשה אותם הדיונים, הם יגידו לנו מה היה פה, הם נאמנים על המקרה להגיד מה היה פה. זה נאמונוס שאפשר להרוג ולסכול על זה. כי אין אפשרות אחרת. כי הם היחידים באזור. כמו האבא. למה אבא נאמן דיניאקי? כי זה הבן שלו. הוא הבן אדם היחיד שיכול להכיר אותו. החיה, למה היא נאמנת? כי בשלושה ימים הראשונים אף אחד לא נמצא לטפל בתינוק, רק אולי החליפו את התינוק עם איזה ממזר או שיתוקי. מאמינים לחיה, האישה, היא נאמנת, כי אין אף אחד אחר, אז התירה אמרה שהיא הנאמנת, היא זאת ששולטת על המצב. זה לכאורה סבור. אין לה דיין, אין מה שאין אברויז. אדם כלפי עצמו אין יותר אחראי ומחויב כלפי עצמו יותר מאדם עצמו כלפי עצמו. נכון, זה החידוש. החידוש בחיו ובאבא ובבייסדים דיונים, ככה לא שום כל עוד שכתוב שם, נאמן הדיון להגיד לזה, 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 זה קריירתי, כל עוד שאין הדין יוצא תחת שלו. כל עוד שהדין לא יוצא תחת יש לנו נאמונוס. למה? כי הוא היום שולט במצב להגיד מה היה פה בבייסדים. כך הוא אומר שם. הברייסים כורך את כל שלושת המקרים. פעם הסברתי את זה בארוך כמה שיעור קולי, פה באישי יודע, יסוד שהכל אותו יסוד. אבל על כל פנים, זה היסוד, במקום שהשליטה על המצב זה רק אתה, אתה הוא הדיין, ויש לך נאמנוס, כמו אבא, כמו אמא, כמו חיו, כמו דיוני. ממילא, אדם כלפי עצמו הוא הדיין של עצמו. אדם כלפי עצמו, כמו שאומר הרמב"ם, זה אומר, זה היגיון, לא צריך אפילו, זה ההיגיון שגם נובי לא נאמן נגד מה שראינו בהר סיני. כמו שאם הייתי להגיד לך... לא, זה הכל אותו יסוד. אני מסביר מה הרעיון. מה הרעיון? לא, יקי כתוב... שבגלל שהוא היחיד שיכול לדעת את זה. אז הוא כמו הדיין. הוא יכול להגיד, לפסוק לנו מה היה פה. זה ממזר, זה בגלל זה. הוא היחיד שיודע את זה. כן, הוא היחיד שיודע. אין מי שיכול לדעת חוץ ממנו. אז הוא אומר, מאין זה פה אותו דבר, זה אותו יסוד. שהאדם כלפי עצמו... אין מי שיודע את המצב יותר מעצמו. אז היום הוא דיין בדוב. אבל יש לי דיין גדול. יקי, אז היום כלפי בייסדים, שהאבא אומר יקי, אז יהרגו את הילד אם הוא... על החזוק, על המילים האלו. זה שיהרגו על זה, זה חזוק, זה כל הדינים יוצאים מזה. אם יקר את המילים, יהרוג אותו מדין יקי, בדיוק. אז זאת אומרת שזה נאמונוס אמיתית, מדין דיונוס, מדין נאמונוס, מדין... שדיבור של דיין שפוסק את המקרה, הוא הדיין היחיד. זאת אומרת, לא צריך דיין חיצוני, זה היסוד פה. היסוד בשב ינח שכתיר איסור כיוון של כלפי עצמו... מה? מה עם שני שושבנים? לא, אין תוספות, אין תוספות. אין תוספות. זה נגד איידים. מה? זה נגד איידים, צרציתי לשאול. חכה, זה אין בעיה, חכה, חכה. עכשיו נסביר את כל הסביר, עכשיו נסביר את היסוד. מה? הם סמויים כנגד איידים. זה הנקודה. לא, זה אותו הרעיון. למה אישה נאמנת? למה חיה נאמנת? כי היא היחידה באזור. אז היא היום הבעל דובר המוסמך להגיד מה קורה פה. הבעל דובר המוסמך להגיד מה קרה לגבי אדם עצמו, זה רק אדם עצמו. כי זה מה שדפוק רוצה. ההיגיון מתחיל, כל הטיב וכל ההיגיון שלו מתחיל ואני עצמי. זה מה שאני מבין לעצמי. אני מתעתק על עצמי. אז כלפי עצמו זה... אדם אבל על עצמו. לא נכון. אדם שאדם מדבר על עצמו. נכון, נכון, נכון. אז אני אומר, אדם שבא להגיד לבני זה כלפי עצמו. למה הוא נאמר רק לגבי עצמו? זה כמו הדיין, זה אדם, אתה דיין. יש לך את הזכות לפסוק לעצמך. זה האמס כלפי עצמך. האמס כלפי עצמך, זה הנאמונוס. זה טוב איתי לגבי עצמך. ובני זה מאמין לך כלפי עצמך. זה ההיגיון של הדבר. אז שגם זה הפוך זה מפחיד. למה לגבי אלה שגרם אלו איזורו לא? כן. אף על פי שאלתם הרצלו יכולים לצער אלו. אני רוצה להגיד שאני... הרב הראשי היה נתן לכתוב, דמון לא עזור לו, כן, אני מסכים, אני מסכים. אני יודע את הרש הזה. גם חשבת על זה, ככה, הפוך. כשרשי בא להסביר, רשי בא להסביר כלפי בייסדים, לכוירו הנאמונוס של אידוס, זה שאדם יכול, של ידי חוד, של אידוש, שאדם אפשר, איך אומרים, the challenge, שאדם אפשר, איך? לאתגר אותו. אבל פה, המילה שלו זה מילה מילון, זה סתם דברים, זה לא דבר שאתה יכול להיות מאותגר. אבל
אבל זה הסיבה פה שהוא נהיה. נכון! אבל זה סיבה מסוימת. זה גם סיבה וגם הפסד. זה הפסד שהמילה שלו מילה של שקל וחצי, גוש וחצי, כלפי בייסדין. אבל הסיבה מדוע באמת של דין ששאר מנהרה שלא בא להסביר מדוע ישנם שם. בא להגיד חידוש, שאף פיקה בבייסדין אי אפשר לאתגר את הבן אדם הזה. אז זו מילה זולה. אבל יש דין כלפי עצמו, יש דין שער, למה יש דין בשער יום? כן, אדום, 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 אדום. בדיוק, אז התריעה, ואני אומר, זה לא רק בלשן, אני אומר שתי ספרות. זה אין אדום יבל עצמו לי, ואין אדום אותו לי לבי. אין אפשר לבי, ורק תלוי לבי, זה רק תלוי לבי כלפי עצמי. אני תלוי בי רק את זה, החיים שלי, העתיד שלי, הכל זה רק המשמעתי, מצבא אותי, לדאוג לעצמי. וגם אם הוא לא בקי, הוא יכול לעשות את זה, כי בבויות... עכשיו בוא נדבר על כל המקרים של הראשון. מה יהיה אם אדם אמר ממרה, הוא בעצמה לא ידע שהממרה הזאת תאסור אותו? זה עוד נושא, אני מדבר עם הוא... שנייה, או מה, או שהוא לא בוקי, שהוא לא בוקי שם. כן, כן, כן. אז עכשיו נסביר את כל הסוגיה פה. בוא עכשיו נלך עם המהלך הזה. נראה בדיוק מה שקורה. ברישוינים כתוב, ברישוינים כתוב, שיש דם. ברישוינים כתוב, שאם יש דם, יש ראיה של דם. ואדם אמר, בטח פקוח, זאת אומרת שהיא לא בתולה. אבל רואים שיש דם על המפה, זאת אומרת שהייתה בתולה. אז הרישוינים נחלקים בזה, האם הוא מספיק בוקי, ואז אני אומר שהוא נאמן, ולהגיד שהדם זה מדם ציפור, או שזאת אומרת, הוויכוח פה, כמה ראייה זאת הראייה של דם. אבל אותו רישוינים שאומרים, שמביאים את שתי השיטות, אם נגד דם הוא נאמן מדין שווי, הם מביאים שמיגו ודאי היא נאמנת. אותם רישוינים עכשיו אומרים, הראש, מביא את הרבן יוינו, ואני חושב שיהיה מיגו, והריטפו, שמביא את שתי השיטות, מיד הוא אומר, וזה פשיטו. ואם תוימר, האישה שהיא מכחשת או שותקת, מה יהיה? למה אין לה מיגו? היא יכלה להגיד אני מסכימה שפתח פתור, רק נאנסתי עכשיו. מי שעשתה לי נאנסתי. אומר הריטפו זה לא מיגו טוב. אבל אם זה היה מיגו טוב, היא הייתה נאמנת. רק תיקה, בדם, באש וברוח, נשחרר, זה בטוח. להגיד פה שזה מחלוקת ראשוני. אבל שמגיע ל... לא, זה מחלוקת למה? אפשר לתלות בדם ציפור? מיגו אי אפשר לתלות בדם ציפור. זה התשובה. זאת אומרת שאם זה ראיה ברורה, על זה אין דין ושווי. מה הפשט בזה? היי, אדם נאמן על עצמו. אבל גם כשאדם נאמן על עצמו, כי הוא הפויסק לעצמו, יש לו ידיעה, אני אומר שהידיעה יש לו ידיעה בטורס. אם יש לי ראייה של מציאותית של מיגו, אז זה ראייה מציאותית, אומר שהוא ראה, הוא בטור. אבל במקום שהוא לא בגיל לשווי, ויש דם שזה לא ראייה מוחצת, אפשר להגיד אותם ציפור, אבל זה דבר שהיגיון, זה 90% ראייה, זה ויכוח ראשוני. אבל אם יש לי ראייה מוכחת של מיגו, אין פה ניקוח אם זה מועיל, לכולם ממש הוא... תראו, הרית ואומר שתי טעמים. לא, הרית שלי עשה עם הראשונים של נגד הדימוקל, אבל... חכה, עכשיו הולך להסביר את זה. הרית ואומר בטעם הראשון שלו, מה שהוא מסביר את שתסירה שלי, הוא אומר שתי טעמים, אני קורא את הלושה של הרית ואומר. זה רית ואומר פה, מודפס, זה מי שיש להם דפים, אומר הרית ואומר ככה, שהוא מביא את שתסירה שלי. הוא אומר ככה, ונראה מדבורת, דכל איך שמות צודם, אדום עם ראיו ואינו נמה, בטח בטוח שאדום עם ראיו. הוא מכחיש עם אוסו ושקור ומשקר. אוי אלוהה וקימלי. הריטבו אומר, שתי פשטים ברשי. לא כמעט, הרבים, השיטים קובצס אמר ברשי, שהפשט אולם הוא לא נאמן נגד דם, כולו קימלי. אבל הריטבו מביא פירוש ראשון, פשט ברשי, שהוא קימלי, ואני אומר ששקור ומשקר. זאת אומרת, שהוויכוח פה בראשונים, עד כמה אדם הוא ראייה? האם אדם הוא ראייה כזו חזקה שאפילו הקים לה, אני אומר שהוא משק איזה כמו מיגו? מה הגדר של דם? איך נגדיר את המדם? כן, כן. או צד שני שאני אומר שאדם הוא לא מספיק ראייה רק כמעט שאתה לא בדי יודע. אני הבנתי שהוויכוח... אבל זה ברור שאם זה ראייה ברורה כמו מיגו, אז אני אומר שקור משקה. האם המי של הריטווה זה רק הריטווה לשלטוסו שאומר שבקומה שלו לא נדקים לה, אז לכן הוא היה צריך לומר את זה. אבל הוא מביא שתי פירושים. כן, אני אומר, הפירוש הראשון זה לפי הקומה שלו שלא נדקים לה. הפוך, הפירוש הראשון אני אומר שהוא קים לה, ואתה אומר שהוא קורא משקר. הפירוש השני שהוא לא קים לה, לכן הוא אומר, דם אומר שהוא לא קים לה. זה מסתדר מה הקומה שלו בגמור, זה תלוי. אני מסכים איתך, אבל לכן אמרתי שהשיטה מקומץ עומד ברשי, שהקמה שלו לא... זה שהוא לא קים. שלא קים, לכן הוא אומר... נכון, אבל הריטו יש שתי צדדים ברש. כן, כי הריטו... זאת אומרת שהריטו יש שתי צדדים, שאפשר להיות ברש. אבל כל פעמים זה ברור שאני אומר שקור ושקר. אם זה ראייה ברורה שמצאות... אבל אם הוא לא ראייה ברורה, מה אם יהיה עידן? מה אם יש עידן?
מה יהיה יש עדים? נכון? מה הבעיה? יש עדים שאומרים... אז אני אומר, תלוי! תלוי, רק רגע, רק יחבר, תלוי, תלוי ועומד. רק אני רוצה להסביר משהו. חיים קלים. מה יהיה, הרש בו אומר ככה, תשוב עשה רש הוא מובא להלוכה ביורדי סימן א' סיף י' ב'. טבח יהודי שהיה שוחט אצל גוי באיטליז, והגוי היה מוכר בהמות כשרות. בא יהודי לקנות, לי היה איזה מריבה עם הטבח, לא יודע מה. אמרתי לי, תשמע, אני לא שחטתי את זה. בסדר. הוא לא נאמן. למה? כי מדובר שברש הוא ששתי עדים ראו שהוא שחט את זה. שתי עדים אומרים, ראינו שהוא שחט, שהם יהודים ראו שהוא שחט, הוא אמר שהוא לא שחט, הוא לא נאמן. אבל כלפי עצמו, כיוון שהוא אמר שהוא לא שחט, זה אסור, זה אומר הרש לו. שם, אני יכול להגיד, זה שאלה אם אני, מה אני יודע בלב, אבל מי טוען שלא שחטתי, אז לי יש ידיע, מה אני אומר, אולי אתה שקרן, יש עדים. אבל עדים, כלפי האמס, לא כלפי בייזדין, שבייזדין מגזר עשה כוס, ובכל התחיל דין המומנס, לדבורים שבשטר על פי שני עדים, זה נעשה כוסו, כמו שאומר הרב. זה לא, אלא מבחינת שאני רוצה לשים את זה על משקל, כמה ראיה בזה. ודאי שעדים זה יותר ראיה מדן, נכון? עדים מסתבר, שתי אנשים אומרים, יש חסס קשרס, זה יותר מבחינת ראיות מציאותיות, ראיות נסיבתיות, ודאי יותר ראיה מדן יכול להיות. אבל תלוי כמה אני, אם אני קימלי, אם אני קימלי, כמו ששומרים שואלים בקימלי ודם, מה יותר חזק, בקימלי, בנשוי, לא בבחור. אז אתה לא גם פעם, בעדים, אם אדם אומר, הטבח אומר, אני שחטתי, ושתי עדים אומרים, העדים הם רק כמו ראיה נסיבתית, אבל אומר הרש, אבל כיוון שאני טוען ששחטתי, אז ודאי לי זה שאני הולך דירי סורי מבחינת הנאמון. זה אפשרות אחד ברש בו. אפשרות שנייה לא, שגם אנחנו אומרים שיש דין נאמונוס, זה מצד הבייסדין, שאתה הדיין כאן בבייסדין. אבל ודאי שאנחנו לא מתווכחים על הדין הזה, שאם אדם יודע איסור כלפי עצמו, אפילו לא על מדין שהולך לשאול שי לסרה, ודאי שזה אסור לו. אז כלפי הטבח, מדין יורדה, הטבח אסור לו קושי מנהל צירי איסור, אבל לא בגלל שהוא אמר לבייסדין. ומדין יורדה אפשר פה שם הרשבו. זה לא מוכרח להגיד שדעה כזו קבעה, שפה זה ידיעה ברורה, שנאמן נגד ידיעת עדים נסיבתית, ראייה נסיבתית של עדים, שהוא נאמן. כפי שם דובר פה, עדין כלפי שמיים. זה דין פשוט, זה שבן אדם יודע, דבר שם יש חטב, אם הייתי יודע שם הייתי שקר, יש צד שיהיה מותר לאכול, יש חטב. מה, אתה אומר שלא צריך את הרשבו הזה? אבל בסדר, זה שחונור, אתה לא בא להגיד מה החיבוש של הרשבו. זה סעיף בשחונור, זה כתוב ברמה מסעית ההתארק, מה שברור שלא... נכון, זה המקום, אני אומר, זה המקום. זה המקום, זה המקום. אם זה דין כלפי שמיים, זה מהמקום. אם זה דין של נאמר, אז אתה צריך את החידוש של הרשבו. טוב, רבוי סי, אני רק רוצה לסיים, עובד מה שעה, לא כבר מאוחר. טוב, ישר לזה רבי, זה הרבה תימוצים פה בהגרונה, תמיד שני בדף, תמיד שני השלישי, דבר יקר לתרצוחה של קיווייגר, עוד כאן, די.